פרופסור אשר כהן, שלום. שלום וברכה. כמה מילים על היחידה שלנו. היחידה היא הבמה שלנו, אנשים ציוניים, אנשים לאומיים, אנשים שמאמינים בחשיבות של קיום מדינה יהודית וברית ייעוד כאן בתוך הארץ שלנו, לנהל שיח עמוק יותר, לייצר את האליטה החדשה מתוך בירור מעמיק, בסביבה מוגנת לחלוטין, מתוך ההנחות היסוד הבעייתיות, שהשמאל כל הזמן מנסה ולצערנו גם הרבה פעמים מצליח להזריק לתוך השיח שלנו. אז בואו נראה פרסומת קצרה של היחידה שמסבירה למה חשוב להצטרף אלינו לשם, ואחר כך נגיד שלום למרואיין הבא שלנו, הפרופסור אשר כהן. כמה מילים ונכנסים לרעיון. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. תשמע, אנחנו חודשיים אחרי יציאת גורמי השמאל מהקבינט. אני חושב שאפשר לומר שהתחושה הכללית בחברה הישראלית היא של איזושהי הנחת רווחה. מרגישים שינוי בגישה בצה"ל בהתקפיות שלו באופן כללי. מצד שני, ההתנפלות הזאת על העסקה, התבוסתנות שמגלה צמרת צה"ל, אולי מעוררת מחשבות נוגות בהקשר הזה. איך אתה רואה את הדברים? מצד אחד אתה יכול באמת לקשור בין נקרא לזה, האקטיביזם ברמה גבוהה יותר שצה"ל מגלה. מצד שני אני קצת נזהר כי פעולות כאלו הרבה פעמים זה הבשלה של הרבה זמן, זה החיבור הזה של מודיעין ויכולת ומגוון שלם של דברים, אז לא תמיד אפשר לקשור. מצד שני צריך לזכור גם את המחיר שיש לזה. אומנם איזנקוט וגנץ יצאו, אבל זה מגביר רואים את התופעות של הדלגיטימציה של הממשלה. וזה דבר לא פשוט. לא פשוט, אני מדבר על דלגיטימציה. ומה זה לא פשוט? תן לנו דוגמה, במה זה צריך להטריד אותנו כמי שתומך מהממשלה הזאת בהרכבה הנוכחי? זה צריך להטריד אותנו, כי לצערנו הרב אנחנו צריכים להודות, שבמידה מסוימת אפילו הם לא היו עושים כלום השניים האלה, ואפילו מפריעים בעיניך. הנקודה היא שהם היו מעין איזשהו שכפץ כלפי חוץ, ועכשיו כשחלקים בתוך מדינת ישראל יוצאים נגד הממשלה, לאלה שבחוץ, כן, הרבה יותר קל, כי זה אותה ממשלת ימין שאני מזכיר לכולם, אמריקאים חשבו בהתחלה להחרים את בן גביר ואת סמוטריץ' ושלא יגיעו בכלל וכל הדברים האלה, זה הרבה יותר קל. זה יכול להיות, אנחנו יכולים להגיד שזה לא הוגן, ובוודאי שזה לא הוגן, ושזה לא צודק ושזה לא דמוקרטי, אבל זה מצב שצריכים להיות מודעים לו, במיוחד. אז זהו, השאלה פרופסור כהן, האם יש כאן שביל זהב? כלומר, בוא ניקח לדוגמה את הדמויות של סער וליברמן, שהם שמאל פחות קיצוני מגנץ ואיזנקוט, וננסה לדמיין מה קורה אם אנחנו שמים אותם מחר על אותם כיסאות שהיו עליהם גנץ ואיזנקוט עד לפני חודשיים. אני טוען את הטענה הבאה. גנץ לא נכנס לממשלה הזו בהכרח כדי לחתור תחת המדיניות שלה ולנסות לכפות עליה מדיניות שמאל. אבל זה קרה בגלל שהוא איש חלש אופי ונסע לארצות הברית וקיבל שם את כל הליטופים גם מהממשל האמריקני על מנוע הדרו וגם מהתקשורת השמאלנית בישראל, והפך להיות לסמל שמאלני עד כדי כך שהממשלה בישראל לא הייתה יכולה לקבל אותו יותר. ליברמן וגדעון סער קורצו מאותו חומר. הרי הם ישבו בתוך הקבינט, הם יהפכו להיות עוגן הלגיטימיות שדיברת עליו לפני זה, וגם הם פתאום יהפכו להיות גורם חתרני ושמאלני, כי זה יהיה התפקיד שלהם בסוף בממשלה. אני לא חושב שליברמן, לפחות אחרי כל מה שהוא אמר, ועם כל מה שאנחנו יודעים לגביו, וגדעון סער עם כל מה שהוא אמר וכל העבר שאנחנו מכירים, יביאו יותר שמאל אם הם יגיעו לממשלה. הם יעשו לממשלה דבר אחד מאוד חשוב, הם יהפכו כל שחקן לשחקן שלא יכול לאיים. שזה דבר מאוד חשוב ליציבות. אני לא חושב שהשניים האלה יביאו יותר שמאל מאשר לפיד וגנץ. אני לא חושב, כי זה פשוט יסמן צחוק.
לכן זה לא סביר שזה מה שיקרה. תשמע, אם הם יגיעו הלוואי. יותר צחוק מנחסל את הנייה תוך 48 שעות? יש יותר נמוך מזה? כן, זה לא הזיז לו. כן, אבל כן, עובדתית, נכון, הוא ברור שהוא לא ביצע את זה, כי זה לא משהו שהוא היה יכול כנראה לבצע, זה היה איזשהו רעב, אבל האמירות של ליברמן, לגבי מה צריך לעשות במלחמה הזאת, הנוכחית, היא בוודאי הרבה יותר ימינה, מאשר, הוא לא יעשה מעצמו צחוק, ופתאום יהיה איזשהו סמן שמאלי. לכן אני לא חושב שהם אותו דבר. או בוא נאמר, התפקוד כרגע בוודאי לא יהיה אותו דבר. ונכון לעכשיו, המצב הוא כזה שהממשלה, פשוט רואים את הדלגיטימציה בהתבטאויות בשמאל. אז תמיד יש את הבעיות האלה בשמאל שהוא לחלוטין לא דמוקרטי. אבל אתה רואה התבטאויות כמו הממשלה הולכת לבצע הפיכה נגד צה"ל. זה משפטים, זה לא להאמין שמישהו כתב ועורך ראה את זה, וזה עדיין מפורסם בעיתון. זה משפטים מדהימים, כן? אגב, זה יכול להיות איזושהי פרפרזה, אני יכול לשים את המשפט הזה כפרובוקציה, ואז להסביר למה המשפט המופרך הזה בעצם כן הגיוני. הוא אפילו לא עשה את זה, הוא דיבר בצורה הכי טבעית שיש, כמו להגיד, היום יום ראשון הוא אמר, הממשלה עושה הפיכה נגד צה"ל, מבלי להבין בכלל מה הוא אמר. אגב, אני תמיד מתלבט כשאני שומע את הדברים האלה, הרי גם יש מפלגה, וזה מגיע מהמחוזות האלה, מפלגה שנקראת הדמוקרטים, תמיד אני שואל את עצמי, כמה, וזה יכול להיות בהחלט, יש לנו רק דימוי של השכלה רחבה וידיעה, כמה זה רק דימוי, הם באמת לא יודעים, הם פשוט, אני לא יודע, מטומטמים. זאת אומרת, להגיד משפט כזה ולהיקרא הדמוקרטים, זה סוג של טמטום, וכמה הם כן יודעים, ופשוט, ואני חושב שהם פשוט איבדו את בוא נאמר, את חוש המציאות במובן הזה, שתפיסת העדנות שלהם בחברה היא כל כך גדולה, שזה באמת, הם חושבים, באמת, זה אותנטי, לחשוב שמה שמותר לי אסור לאחרים. זה אותנטי לגמרי. זאת אומרת, תחושת העדנות וההתנשאות היא כזאת, שזה באמת הופך לאותנטי, זה לא איזה זהו, משהו... אני רוצה להציע משהו שהוא או חלופה שלישית למה שאתה אומר, או שהוא הסבר לחלופה השנייה. כשאני הייתי בכיתה ט', השנה 1999, פרופסור מרדכי קרמניצר עמד בראש איזושהי ועדה שמונתה על ידי שרת החינוך שולמית אלוני, אתה מכיר את זה היטב, והכניס לתוך תוכנית הלימודים ספר אזרחות, שאחד מעקרונות היסוד שלו היה, דמוקרטיה היא משטר של זכויות אדם. שקר מוחלט, זכויות אדם זה דבר חשוב, אבל אין סינונימיזציה בין זה לבין מושג הדמוקרטיה, ובמצטבר מיליוני ישראלים בחינוך הממלכתי עדיין לומדים את השקר הזה, עדיין לומדים שדמוקרטיה, התוצאה הדמוקרטית היא תפיסת העולם של השמאל, וזה מה שמוליד את האמונה העיוורת בכאלה מהלכים. אם אתה אומר שעוד לומדים מהספר הישן, למרות שאחרי שאני הייתי בתפקיד, היה תוכנית חדשה ויצא ספר חדש, אז זה משהו שבתחום המינהל הציבורי, אם מישהו לומד את הספר הישן, כי מאז נכתב ספר חדש, ושם בוודאות זה לא רק משטר של זכויות אדם, אין ספק. הטענה של אהרון ברק עדיין מופיעה, גם בספר החדש, היא מופיעה כנקודת ייחוס, לא כאמת מוחלטת. אבל כשאנחנו רואים את מה שנעשה בבחינות הבגרות ובמיקודים, ואת האפליה בין הרעיונות השונים שמופיעים בספר החדש בדרך שבה התלמידים הונחו ללמוד לבחינות הבגרות, אנחנו מבינים שהבעיה עדיין קיימת למרות שהספר הוחלף. אז אתה עכשיו נכנס לבעיה אחרת לגמרי, שאפשר להכליל אותה תחת הכותרת הגדולה של שלטון הפקידים. זאת אומרת, העובדה שבמקצוע מסוים יש שליטה מסוימת של קבוצה מסוימת ועושה מה שהיא רוצה, זה חלק מהמימד הלא דמוקרטי של מדינת ישראל, אבל אני חושב שאתה מגזים, אני חושב שבאזרחות יש שינוי, אני לא חושב שהמפמ"רית הנוכחית נותנת לזה לקרות, ואני חושב שיש שיפור בלימודים, אבל נכון, הנקודה היא שאתה יכול לכתוב 1000 טורים בעיתון ולהגיד, תקשיבו, הנה, זה הדמוקרטיה, בין אם מתייחסים להגות הדמוקרטית, בין אם מתייחסים למה שנקרא דמוקרטיות מתפקדות, זו מהות הדמוקרטיה, בוודאי זה רכיב מרכזי, שום דבר לא עוזר. אגב, זה כמו שמי שיזכר בשנת המאבק על הרפורמה המשפטית, בחוץ הוצגו חרטוטים כאמיתות מדעיות, זה פשוט לא להאמין, אז הרבה פעמים אומרים, טוב, אבל עובדה ש95% מהמומחים אומרים כך. עכשיו, אף אחד לא מניח שגם בקרב מה שנקרא מומחים,
או מה שנקרא פורום המשפטנים, או זה היה פורום המרצים והמרצות. מה זה משנה איך קראו לזה? או משהו כזה, יגידו הבלים. אגב, אני שאלתי אנשי מדעי המדינה, שכנראה לא לחינם, לא פחות ראו אותם שם. תגידו, אחרי שהחזקתם את השלט דיקטטורה, נכנסתם לכיתה ולימדתם משטרים השוואתיים, אתם מציגים את ישראל, נניח אחרי הרפורמה כדוגמה אפשרית? הרי אתה לא יכול לעשות את זה, כי זה עילה לפיטורין, זה לא עילה לפיטורין, כי אין לך חופש אקדמי לחרטט. אתה יכול ללמד, אתה יכול ללמד גישות, אתה יכול לבחור גישות, אתה לא יכול לקשקש, כן? וראית את זה לאורך כל הקו, כן? אתה רואה דברים, אתה לא מאמין. אני זוכר שכמה פעמים כשאני אמרתי דברים, היו אנשים שלפחות ישרים, אמרו לי, מה באמת? תראה לנו את זה. כשאמרתי למשל, אתם יודעים, אף אחד לא ידע בישראל מה זה עילת הסבירות, ברק לימד אותם את זה. הוא הביא את זה לוועדת חוקה, חוק ומשפט. נתתי להם תאריך עם פרוטוקול, על פסקת ההתגברות. הוא לימד את המערכת, הוא אמר, תעשו פסקת התגברות. אז פתאום זה הפך לדיקטטורה. זאת אומרת, כל מיני דברים כאלו, ואנשים, אגב, היו שם סימנים של פסיכוזת המונים, מה לעשות? בהחלט. אז אני יכול לצעוק עד מחר, וכן הלאה. אגב, אני רוצה... כן. הזכרת את הסוגיה של לימודים, של השוואת משטרים. אני גם כן, בשנותיי כתלמיד למדע המדינה, לפני אילו שנים למדתי את הדברים האלה, ואני חייב לומר שמהזווית שלי, שהיא לגמרי מהפוזיציה הימנית, לאומית, שתומכת ברפורמה, מזהה בין מה שהשמאל עשה והצהיר שהוא רוצה לעשות בשנת המחאה הזו, קווים מאוד מאוד ברורים למשטר הפשיסטי, למשטר השטאזי שלהם למדתי, אבל מצד שני אני חייב לומר שכשקראתי את הסקירה של פורום קהלת בסוגיה של מינוי שופטים, והגעתי לפרק על הונגריה, אני חייב לומר כאן, אתה יודע, אף שמאלני לא שומע אותנו, זה רק אתה, אני ועוד כמה ימנים שצופים בערוץ טוב. יש קווי דמיון מטרידים בין הרפורמה במינוי השופטים שבוצע בהונגריה, ולא הסתיימה טוב מבחינה דמוקרטית, לבין המהלכים שלצורך העניין נמצאים כעת בתנור, ואני תומך בהם, של שינוי שיטת בחירת השופטים. מה אתה אומר על ההשוואה הזו? אני אומר לך, אתה יודע מה הייתה הבעיה של כל השיח הזה? כל השיח התנהל כאילו, זה כמו מה שקרה בערך עם אחוז החסימה. בואו נעשה משהו משטרי, נעשה בחוק ככה ובחוק ככה, כאילו אין תרבות פוליטית. אז בוא אני אומר לך משהו. הרבה מעבר למוסדות ולתהליכים חוקתיים או שינויים חוקתיים, הרבה מה שקובע זו תרבות פוליטית. אני אתן לך דוגמה ממה שהזכרתי הרגע. ב-2004 מתנהל דיון בוועדת חוק ומשפט שאהרון ברק מגיע לשם ואומר להם, תקשיבו, תכניסו לחוק את פסקת ההתגברות. אגב, לא ברוב מיוחד. ואז אחד הדוברים, אפשר לבדוק את זה בפרוטוקול, אומר, הרי יש פסקת התגברות כבר מ-92 בחוק השני, בחוק יסוד חופש העיסוק. ואז אחד האנשים אומר לברק, אבל נכון שהכנסת הייתה מאוד מאוד זהירה, היא לא השתמשה בזה. היה לה פסקת התגברות, היא השתמשה בזה, ואהרון ברק אומר, נכון, היא לא השתמשה בזה. למה אני מזכיר את הדוגמה הזאת? כי אנשים חושבים שהכל זה מה יהיה כתוב בחוק, ושוכחים את הנושא של תרבות פוליטית. במקום שבו יש תרבות פוליטית, שהיא דמוקרטית, לא יתפתח שום דבר בגלל שהשתנה משהו בחוק, או השתנה הנושא של מינוי שופטים. ובמקום שאין תרבות דמוקרטית, ובהונגריה כנראה יש הרבה פחות תרבות דמוקרטית, כן? אז יכולים לקרות דברים. לכן כל מי שתולה את זה במה שיהיה כתוב, אגב, אני רוצה להגיד לך משהו כללי על כל הרפורמה. יש לי שאלה. הרפורמה הזאת, בסך הכל מחזירה את ישראל לתחילת שנות ה-80, לפני שברק, כן, הכניס למערכת את כל עילת הסבירות, ואת ההתגברות, ואת המהפכה החוקתית. יש לי שאלה. יש איזה מדע דמוקרטיה בעולם, שאומר שישראל לא הייתה דמוקרטית ב-1981? או שהציון שלה, אגב, יש לי גם שאלה הפוכה. הרי לאט לאט, כביכול, אהרון ברק עשה את המשטר יותר דמוקרטי. הוא הכניס את עילת הסבירות, וב-92 מהפכה חוקתית, וכל מיני דברים. הדמוקרטיה השתפרה, נכון? כי הרי אם נוציא אותה, היא תהיה דיקטטורה. יש לי שאלה, הציון של ישראל עלה בגלל המהלכים של ברק? התשובה היא, כל הדברים האלה לא הועילו לא לציון, לא לשיפור הציון, וכשעשו משהו, לא לירידת הציון. המצב של הדמוקרטיה בישראל מאוד מאוד יציב. מי שבודק אגב את כל שלושת המדדים,
השינויים הקטנים. אז אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, להקשות עליך, על השיח. אתה אומר, התרבות הפוליטית חזקה מכל חוק, ואני מקבל את מה שאתה אומר, ויותר מזה אני אומר, הבעיה של הימין לאורך השנים הייתה חוסר יכולת להבין את העוצמה האדירה של השימוש הבלתי פורמלי בכוח השלטוני, שמצוי בידי השופטים, הוא מצוי גם בידי הממשלה והכנסת, אבל היא לא משתמשת בו באופן בלתי פורמלי, היא סוגרת את עצמה בדלת אמותיו של החוק. כן, מה אתה אומר? אני רוצה לתקן משהו. זה הרבה יותר מהכוח נמצא בידי השופטים. הבעיה של הימין בישראל היא הרבה יותר חמורה. אם אני לוקח בדמוקרטיות את כל מוקדי ההשפעה, כשאני אומר את הכל זה הכל, אין יוצא מהקהל, אין כלום. חוץ מהכנסת שהיא ייצוגית, אין מוקד השפעה אחד, או מה שקרוי אליטות, שיש לימין רוב, בחלק מהאליטות הוא מיעוט קטן, בחלק מהאליטות הוא מיעוט זניח. ולא חשוב אם עכשיו אנחנו מדברים על תקשורת, אקדמיה, מנהל ציבורי, פרקליטות, משפט, צמרת הצבא, אני מדגיש, צמרת הצבא. כל אליטה שתמציאו, תחת המונח אליטה, זאת אומרת, הבעיה היא הרבה יותר חמורה מעולם המשפט. למשל, עולם המשפט לא היה בעיה, אם למשל היה משהו אחר בפרקליטות, אבל לא, הפרקליטות היא זרוע של עולם המשפט. יפה, אז אני מקשה על התיאוריה שלך. אתה אמרת קודם, אני לוקח את מה שאתה אומר, חוזר כמה משפטים אחורה ושואל אותך שאלה קשה, שים לב. אתה אומר, התרבות הפוליטית חזקה יותר מהחוק. ובגלל זה, גם אם הכנסת הייתה מעבירה חוקים שהם באמת אנטי-דמוקרטיים, לא מה שהיא תכננה, זה לא היה משנה, בגלל שהציבור הישראלי הוא ציבור שהדמוקרטיה תמוהה בתוך התרבות שלו, ואני שואל אותך, פרופסור אשר כהן, האומנם? האם הציבור הישראלי הזה, שמעל ומעבר למה שכתוב בחוק, נתן לאותן אליטות למשול בו, בניגוד לחוק, הרכין ראש בפני נגיסות הולכות וגדלות של אהרון ברק והכנופיות שלו ביתר האליטות, בדמוקרטיה הישראלית, בחירויות האזרח, בייצוגיות ובמשילות של הציבור הישראלי, האם הציבור הזה באמת מסוגל לקיים דמוקרטיה? אם מחר נחוקק את הדמוקרטיה ככתבה וכלשונה, האם החוקים הללו יקוימו, או שהתרבות הדמוקרטית תשאיר את האליטות שהזכרת בשלטון בניגוד לחוק שיתוקן? אז בואו נבחין בין, יכול להיות שציבור הוא עצמו הוטעה, כשאתה שולט בשיח, ואתה אומר, לא, 1, 2, 3, 4 זה דמוקרטיה, וזה לא דמוקרטיה, ציבור עצמו הרבה מזה, זה מאוד מאוד קשה להגיד, רגע, 90% או 95% מהאקדמיה אומרים את זה, וואו, ו-90% מהשופטים אומרים את זה, מאוד מאוד קשה להגיע, תחשוב שנייה על שני פרופסורים במשפט חוקתי, לפחות אחד מהם, אני לא רוצה להגיד הכי מצוטט בעולם בתחום, אבל הוא בטח בין 5 הכי מצוטטים מהמשפטנים החוקתיים בארץ, משה כהן אליה. אז מה אם הוא לבד, או עם עוד כמה שופטים? אין שום טענה עניינית שאומרים לו. אגב, יש עדויות, בגלל זה אני תמיד אומר, אני תמיד מביא את דבריי עם אנשי שמאל. יש עדויות גם של משה כהן אליה וגם של פרופסור יובל אלבשן, שאף אחד לא יכול לחשוד בהם, לא שהם ליכודניקים ולא שהם מחנה לאומי ולא שום דבר, בוודאי לא לפני שנה, שנתיים. והם אומרים לך, הייתה פשרה שכולם הודו בפניהם, וואלה, זו פשרה מצוינת ברפורמה, כי כולם יודעים שצריך לעשות איזה שהם תיקונים. אבל אז אמרו להם את האמת, תקשיבו, אנחנו לא נעביר את זה. העניין הוא להפיל את הממשלה. והסיפור הזה נבלע, כן? לכן אני אומר, הרבה פעמים, גם כשאתה עם תרבות דמוקרטית, אתה רואה אליטות שאמורות להיות מבינות בנושא הזה. וואו, תראה, כל המשפטנים אומרים, כל השופטים אומרים, יכול להיות שאנחנו טועים, ואולי זה באמת הדמוקרטיה. אלא מה? בוא נאמר, מה שהיה טוב במאבק על הרפורמה, הוסרו המסכות. הוסרו המסכות, כן? ולכן אני אומר, אנחנו, אגב, כדאי לראות מה שקורה היום, היום אני ראיתי פרסום, עוד אליטה, השר קיש עומד להביא לממשלה מינוי למועצה להשכלה גבוהה. וואי, המועצה להשכלה גבוהה קופצת. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו לציבור. הציבור משוכנע שבכל מקום בעולם, המועצות להשכלה גבוהה, שבכלל בחלק לא קיימות, אבל נעזוב את זה, הן אוטונומיות לחלוטין, הן מקבלות מהמדינה כסף כמו כאן, 13 מיליארד בערך, והן יכולות לעשות מה שהן רוצות, כן? כולם בטוחים שזה המודל היחיד. מתברך שבעולם יש עוד כמה מודלים, ויכול להיות אפילו מודל בלי מועצה להשכלה גבוהה. זה המקום היחיד שבו יש מועצה להשכלה גבוהה, ויש ועדה לתכנון ותקצוב, הם מקבלים כסף מהמדינה, מאיתנו, אבל הם אוטונומיים לחלוטין, אתה לא יכול להתערב. מה עושים עם הכסף?
עכשיו, כולם בטוחים שזה המודל היחיד הקיים בעולם, של אקדמיה. ובלי זה אקדמיה לא תהיה... אני כבר אומר לך את הסיסמה שתהיה אם מישהו ייגע בזה. החופש האקדמי ייפגע, האקדמיה תיפגע. אני כבר אומר לך את הסיסמה. וקשה להגיד את זה, אחרי שראינו את הקונגרס האמריקני תוקף בצורה כל כך ברורה, את ראשיהן של האוניברסיטאות היוקרתיות בעולם, מגיעות לקונגרס, במנותק מהשאלה מה הכלים המשילותיים שהיה לממשל האמריקני להגיב לדבר הזה. עצם התחקור, עצם הגמגום, עצם התקיפה אל מול הטענה של אותן ראשות אוניברסיטאות שפוגעים להן בחופש האקדמי, מעיד שהמודל הזה הוא לא המודל הקיים, ולא זו בלבד שלא קיים. ארצות הברית, ביתן של האוניברסיטאות הטובות בעולם, מתערבת בחופש האקדמי בצורה כל כך בוטה. משפט סיום, פרופסור אשר כהן? יש שם אוניברסיטאות מדינתיות, ואנשים לא שמו לב, למשל בפלורידה, הוא אמר להם, תקשיבו, אתם מפרקים עכשיו את כל הדייברסיטי, את כל המחלקות האלה שמביאים כל מיני אנשים בלי קשר להישגים האקדמיים שלהם, אם לא, אני מיד סוגר את כל התקציבים. מישהו אמר משהו? מישהו חושב שזה משהו? רק פה זה אוטומטית תהיה צעקה, וואו, החופש האקדמי, האוניברסיטאות התמוטטו וכן הלאה. שלא נציין, אגב, זה כל כך קלאסי. מתי הוקמה הוועדה לתכנון ולתקצוב? זה דבר מדהים. לסיום, כן, מתי? בממשלת המעבר של 1977. יודעים כבר שבגין ניצח, יודעים שעוד חודש, אותו חודש, תקום הממשלה החדשה בראשות הליכוד, ומה מאוד דחוף לעשות? לקבל החלטת ממשלה, ממשלת מעבר שיודעת שהפסידה, לקבל החלטה על עצמאות הוועדה לתכנון ולתקצוב. אגב, כמו שהייתה אחת הוועדות לאזרחות, הוקמה בממשלת מעבר. כן, וזה קורה שוב ושוב, אגב, מאז 1800. משפט אחד במדעי המדינה. יש הבדלים בין שתי ממשלות מעבר שונות בישראל. יש ממשלת מעבר שמותר לעשות בה הכל, שהיא ממשלת שמאל שעומדת ליפול, ויש ממשלת ימין שלה אסור לעשות כלום. בין אם היא ממשלת מעבר ובין אם לא. גם ממשלה מכהנת ויציבה, גם לה אסור לעשות כלום. אם היא ממשלת ימין. פרופסור אשר כהן, מומחה למדע המדינה, היה מרתק. תודה רבה על השיחה. תודה רבה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.